שהיינו אברכים צעירים, הייתי ראש כולל בסדרות, לפני תשס"א, 18 שנים. בדיוק כמו עכשיו קיץ, תשס"א. אז למדנו שם תקופה ארוכה, ואז יום אחד היה היי באלול, אבא אמר לי, הגיע הזמן להעביר את הכולל לנתיבות. אתה מצוין. אותו יום היינו בסדרות, אומרים לי מחר בנתיבות. בסדר, כפי שזה צריך למצוא מקום. ולא חיפשתי. אומרים ככה, אבא אמר, יגיע אלינו. אותו יום, אחרי צהריים, הגיע אליי בן אדם. היה אוטובוס אחד מטעם הישיבה שמסיע אותנו בבוקר, אחרי הנץ, ומחזיר אותנו בערב. פתאום יום אחד, בעל החברה בעצמו, חוץ מאשר האוטובוס הגיע, הגיע גם בעל החברה עם האוטו הפרטי שלו, ונכנס, הוא אומר, באתי להחזיר אותך. אמרתי, באתי ללך באוטובוס, אבל לא באתי ספיישל בשבילך. טוב, בסדר, אם באת, באת, נבוא איתך, תכבד אותו, נסעתי איתו. אמרו לי בדרך, רב, אתה יודע, יש לנו איזה מקלט, רק בשבת משתמשים בו, אולי תיקחו אותו, תעשו בו כולל. אמרתי, זה יופי, רק הבוקר הבא, אמר לי. וטוב, בסדר. קשרתי לאבא, אבא אמר לי, כן, מבורך, תיקח. טוב, בסדר, אתה יודע, אבל יש קצת בלגן שם, צריך לארגן. לארגן, צ'קצ'ק, מה הבעיה? ניקח כמה חברים לארגן. בסדרות היה כולל בתוך איזה צריף, היה צבוף מאוד. אבל לא רוח השם הסתדרנו. צער קצת על התורה לא מזיק, רק מועיל. גם במחילה, גם תנאים סוציאליים, מינימליים לא היה שם. שכבוד האדם, היה מאוד מאוד לא נעים שם, אבל זה מה שהיה. היה דוח הגדול. ושם היה הרבה מעלות, אבל קצת גם מקלט, אבל מוזנח. אבל הרבה יותר טוב מה שהיה בסדרות. שלחתי שתי אברכים. אחד הלא מוכן דגדלות, אחד מוכן דקטלות. זה היה דבר מפליא מאוד. אחד אומר, וואו, איזה גן עדן. הוא בדקה אחת ראה 300 מעלות במקלט הזה. השני, מה אתה מדבר? תראה איזה מתונף, תראה איזה מלוכלך, תראה כמה אבק, תראה עכברים, תראה מקקים, תראה נמלים. מה אתה מדבר? אין כאן ככה, ואין זה, ואין זה. אחד אמר את כל המעלות, בדקה אחת ראה אותם, אחד ראה את כל החסרונות. ואני עמדתי בצד, התחלתי לצחוק. הייתי צוחק, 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 צוחק. זה היה ממש פלא פלאים לראות את זה. ואני בוחן את התמונה מהצד, ועד היום אני מסתכל על שתי הכיוונים. אחד נפל מכל המדרגות שלו, למה כי המוחין דקטנות, נפל את תאומות, הוא בכל אשר לו. והשני, תקדם הרבה צעדים קדימה, בהמון המון תחומים. למה? כי זה מפתח של הכל.